הטוויטר של הרב לייטמן. הטבע הוא חוק אינטגרלי, הקושר את כל המרכיבים יחד ולא נותן לאיש לשלוט, אלא רק לתמוך בקשר הדדי עם החלקים האחרים. ברגע שאנחנו נקברים בתוך האגואיזם שלנו, אנחנו מרגישים התנגדות של אנשים, של החברה, של הטבע. אין אף חלקיק, ולו הקטן ביותר בבריאה, שלא יהיה קשור דרך שדה של קשרים עם כל היקום, עם כל מרכיב שלו בכל הדרגות. הקשר המכריע ביותר הוא בדרגת האדם, בדרגת המחשבה, כלומר ברובד היחסים. רובד זה הוא שקובע ומנהל את הכל. ההתפתחות אפשרית רק בתנאי של שמירה על הקשר ההדדי של הטבע. היקום וכדור הארץ, הדומם, הצומח, החי והאדם, כלולים במנגנון אחד ותלויים זה בזה. בכל המערכת הזו פועל רק חוק אחד הדורש להשלים זה את זה.